שלום לכולם, אני יוסי אהרון והיום אסקור את מכשיר הגלקסי A52 של סמסונג שהושק השנה ואסביר מדוע לדעתי נכון לעכשיו זהו הסמארטפון הביניים הטוב ביותר הניתן למצוא בשוק שנותן תמורה טובה ביחס למחירו. סדרת הגלקסי A הנוכחית של סמסונג כוללת את A32, A52 ו-A72. שהושקע השנה ומציע מכשירי סמארטפון בקטגוריות הביניים עם רוב התכונות של מכשירי הדגל במחיר אטרקטיבי. במהלך ההשוואה אציין את ההבדלים הקיימים בין A52 לעומת מקביליו בסדרה זו שתוכלו לקבל החלטה איזה מכשיר לרכוש. הגלקסי A52 הוא מחליפו של ה-A51 שהושק לפני כשנתיים, והדגם החדש אותו אני הולך לזכור כעת מציע שיפורים בחומרה ובתוכנה. אז בואו נפתח עכשיו את הקופסה. קופסה מרשימה, בדיוק כמו שהיא צריכה להיות. מציגה את המכשיר, את הדגם, את החברה. יש קופסאות שמציגות מספר צבעים ומספר אפשרויות, ואז זה גורם לנו, וואו, למה לא קנינו את הצבע הזה? למה לא קנינו את הצבע הזה? הכי טוב להציג את המכשיר שקונים, ככה אין חרטה. טוב, אז בואו נפתח עכשיו את הקופסה. כאן. כאן. אז זהו המכשיר, בואו נראה מה יש לנו כאן. סיכה לפתיחת מגירת הסים. והמכשיר מגיע עם כיסוי שקוף, מגן שקוף, שזה דבר מעולה. מידע על סוללת שימוש במתן, הוראות בטיחות לשימוש במתן. אלון מידע על קרינה ומדריך קצר, לא צריכים את זה. עכשיו בואו נראה את המכשיר. צבע יפה, גם בצד. יש מתכת מסביב וכאן זה גב פלסטיק. תכף אנחנו נפתח ונראה את זה. ומטען. יש לנו כאן מטען מהיר. של 15 וואט. למרות שרשום כאן Adaptive Fast Charging, זהו לא מטען מהיר. יש מטען יותר מהיר ממנו של 25 וואט, כזכור לי. זהו מטען של 15 וואט. אבל יפה שסיפקו אותו יחד עם המכשיר, יש היום מכשירים שהמתן לא מסופק יחד איתם. זהו הקבל של המתן. נראה קצר. אבל זה מה שסיפקו. שקע הטעינה הוא USB-C. וזה דבר טוב. בואו נפתח עכשיו את המכשיר. זהו המכשיר. אני חייב לומר שהוא נוח לאחיזה, גם אגב הפלסטיק שלו מרגיש נוח. המכשיר מגיע בארבעה צבעים שונים, שחור, לבן, כחול וסגול. המכשיר הזה הוא בצבע סגול, או כפי שנקרא רשמית על ידי סמסונג, Awesome Violet, סגול אדיר.
הצבע לא מובחן מצידו הקדמי של המכשיר, כמעט ולא, רק בצידיו. צידו האחורי עשוי פלסטיק, אני חייב לומר איכותי מאוד ונוח למגע. אני חושב שהבחירה מגב מפלסטיק היא לא רעה ואף נכונה, מדובר בפלסטיק איכותי, ובניגוד לגב זכוכית במכשירי הדגל, אין צורך לחשוש משבר כאשר מניחים את המכשיר על השולחן, וגם ככה לרוב נעשה שימוש בכיסוי מגן כאשר עושים שימוש במכשיר. כמו כן, כאשר אוחזים אותו, לא ניתן לראות סימנים, כמו על גב זכוכית, זהו יתרון נוסף. נשים את כיסוי המגן. יש כאן מדבקה שאפשר להוריד אותה. נוריד את המדבקה. גם בצד השני יש מדבקה כזאת. טוב, לא חשוב. נשים כעת את כיסוי המגן. ה-A52 כולל מסך בגודל של 6.5 אינץ' מסוג סופר אמולד ברזולוציה של Full HD Plus 1080x2400 וביחס של 20:9. קצב הרענון שלו הוא 90 הרץ וצפיפות הפיקסלים היא 407 PPI. בהירות מקסימלית של 800 ניטס. המסך מציג צבעים חדים וכולל שני מצבי צבעים שונים לבחירתכם. מצב התצוגה שבא כברירת מחדל הוא ססגוני ויש גם מצב טבעי. אני חושב שהססגוני הוא הרבה יותר טוב, הצבעים שלו הם עשירים יותר וחמימים יותר. אז לכן נשאיר את זה כך כברירת מחדל. כמו בשאר מכשירי הדגל של סמסונג, המכשיר כולל את תכונת Always On Display שמאפשרת תצוגת שעון או טקסט מידי מבלי לצרוך הרבה סוללה, במיוחד שמדובר במסך AMOLED. ניתן להציג גם פרטי מוזיקה שמתנגנת. המסך מתאדר בהגנה של גורילה גלאס 5 והמכשיר עומד בתקן IP67 שעל פי נתונים רשמיים מוגן בדבילה במים עד לעומק מטר למשך של עד 30 דקות וגם מאבק, דבר שניתן בדרך כלל למצוא רק במכשירי הדגל העיקרים. לעומת זאת, בדגם ה-A32 מדובר במסך TFT ברזולוציה HD Plus של 720x1600 וצפיפות פיקסלים של 270 PPI, מסך פחות איכותי, וגם ה-A32 לא כולל את תקן הגורילה גלאס ואין לו הגנה ממים ואבק. קחו זאת בחשבון. לדעתי, תכונות אלו מצדיקות את תוספת התשלום עבור ה-A52. ה-A72 הוא גדול מעט, בעל מסך בגודל 6.7 אינץ', בעל רזולוציה זהה לזו של ה-A52. צפיפות הפיקסלים בו נמוכה יותר בגלל גודלו ועומדת על 394 PPI. גם הוא מתאדר בגורילה גלאס 5 ותקן IP67. מבחינת גודל ומסך, ללא ספק ה-A52 מוביל כאן בסדרה עם גודל מסך מספק ואיכותי, בעל צבעים עשירים וחדים. יש לציין גם שהמכשיר נוח לאחיזה, כיף לאחוז אותו. בתחתית המכשיר ישנו שקע טעינה מסוג USB-C, שזהו הסטנדרט כיום,
ויש לו יתרונות על פני המיקרו-USB המיושן. טוב, אני חושב שלרוב, ברוב המכשירים היום, משתמשים בשקע USB-C. עוד ניתן למצוא בתחתית מיקרופון, רמקול, וגם שקע 3.5 מילימטר לחיבור של אוזניות או מיקרופון חיצוני, ותתפלו שהדבר הבסיסי הזה כבר לא קיים במכשיר הדגל גלקסי S21 של סמסונג. בצידו הימיני של המכשיר נמצאו את כפתורי הווליום ואת כפתור הכיבוי וההדלקה של המכשיר. צידו השמאלי הוא חלק לחלוטין. בחלק העליון של המכשיר ישנה את מגירת הסים המאפשרת הכנסה של שני כרטיסי ננו סים או כרטיס זיכרון באחד מהם עד לגודל של 1 טראבייט, שזה בהחלט נתון מרשים. ה-A52 כולל מעבד מסוג סנאפדרגון 720G ומגיע עם 6 ג'יגה זיכרון רם ונפח אחסון של 128 ג'יגה-בייט. נתונים בהחלט מספקים לסמארטפון ביניים של סמסונג במחיר הזה. האפליקציות נפתחות בו במהירות והוא בהחלט מכשיר בעל ביצועים טובים לשימושים בינוניים. ה-A72 מגיע עם אותו המעבד בדיוק, אבל ה-A32 עם מעבד בעל ביצועים פחותים. שימו לב שדגם זה הוא 4G. ישנו דגם נוסף של A52 שפועל ברשת 5G, אבל הוא יקר משמעותית ולדעתי לא שווה את תוספת המחיר. אפרט על כך בהמשך. מערכת ההפעלה במכשיר זה היא אנדרואיד 11, יחד עם ממשק המשתמש של סמסונג בגרסת One UI 3.1. הממשק של סמסונג זריז ומעולה. אהבתי את העיצוב החדש של מסך הנעילה, עם קיצורי הדרך המשתלבים בצורה יפה עם הרקע. סמסונג מבטיחה עדכון עתידי של 3 שנים עבור הממשק, ו-4 שנים לעדכוני אבטחה. זאת אומרת שתוכלו לצפות שהמכשיר הולך לשמש אתכם לפחות ל-4 שנים מעכשיו. למרות שעדיין במכשירים אלקטרונים זה דבר דינמי ומשתנה מיום ליום, כאשר יוצאות תכונות חדשות וגם דרישות עדכניות בהתאם לאפליקציות והטכנולוגיות המתפתחות. אני כבר רואה שיש עדכון חדש שאוסיף מלא תכונות חדשות, כולל שיפורים למצלמה, לאיכות התמונה, לאיכות השיחות ושיפורי אבטחה בהתאם. ממליץ להתקן, אני אעשה זאת בהמשך. למכשיר יש סורק טביעות אצבע המובנה בתחתית המסך באזור הזה. לדעתי מדובר באופציה טובה, הרבה יותר מסורק טביעות אצבע צידי או אחורי. המכשיר מספק סאונד סטריאופוני, ישנו רמקול בתחתית המכשיר, והרמקול של השיחה העליון משמש כרמקול נוסף לשמיעה סטריאופונית. לא דומה לאיכות של שני רמקולים סטריאופונים כמו במכשירי דגל, אבל בהחלט רמקולים חזקים יחסית הנותנים חוויית שמיעה טובה. המכשיר כולל תמיכה בדולבי אטמוס ומאפשר כיוונון האודיו כרצונכם. דגם ה-A32 לא כולל סאונד סטריאופוני. במכשיר זה ישנו מערך של 4 מצלמות אחוריות. המצלמה הראשית היא 64 מגה פיקסל וכוללת ייצוב תמונה אופטי, מצלמה רחבה של 12 מגה פיקסל, מצלמת עומק של 5 מגה פיקסל ומצלמת מקרו של 5 מגה פיקסל. האיכות של מצלמת המקרו לצילומי תקריב היא מעט מאכזבת, אבל בתנאי תאורה טובים אפשר עדיין לקבל תמונות טובות גם מהעדשה זו.
כאשר תבחרו לצלם במצלמה הראשית ברזולוציה של 16 מגה פיקסל, יתקבל צילום עם צבעים עשירים יותר, וזאת נעשה על ידי איחוד פיקסלים וניצול הרזולוציה המלאה של המכשיר. וגם כמובן, כל תמונה תופסת פחות מקום במכשיר. וזה גם נמצא כברירת מחדל, כפי שתוכלו לראות. זאת האופציה של 64 מגה פיקסל. צילום הוידאו של המצלמה האחורית גם הוא טוב ומאפשר צילום ברזולוציה של 4K, אבל רק ב-30 פרמים לשנייה. בעוד מכשירי הדגל החדשים מציעים צילום של 60 פרמים לשנייה. בכל אופן, המשתמש הממוצע לא יעשה שימוש ב-4K אלא באיכות של Full HD. צילום ה-1080p הוא כמובן ב-60 פרמים לשנייה וכולל מייצב תמונה אופטי. מצלמת הסלפי הקדמית היא ברזולוציה של 32 מגה פיקסל ונותנת תמונות איכותיות וגם וידאו איכותי כאשר המכשיר מיוצב. ממשק המצלמה כולל גם אופציה מובנית להוספת אפקטים שונים כמו מסכות ופילטרים שונים מסנאפצ'אט המשתנים מעת לעת. זה נקרא כאן כיף. בדגם ה-A72 מערך המצלמות זהה לחלוטין חוץ מהעדשת העומק אותה החליפו בעדשת טלפוטו המיועדת לצילום במרחק. ומעבר לפרט זה, איכות הצילום ב-A52 היא זהה, כולל מצלמת הסלפי הקדמית. המכשיר כולל סוללה של 4500 מיליאמפר, הייתי מצפה לסוללה גדולה יותר של לפחות 5000 מיליאמפר, אבל גם זו יכולה לספק כיום וחצי של שימוש סביר ללא בעיה. המכשיר מגיע יחד עם מטען של 15 וואט, הטוען את הסוללה תוך שעה ו-45 דקות, אבל תוכלו לרכוש גם מתן מהיר של 25 וואט של סמסונג, המסוגל לטעון את הסוללה במלואה תוך כשעה ורבע. שימו לב שבמכשיר זה אין תמיכה בטעינה אלחוטית, זו תכונה שלרוב קיימת רק במכשירי הדגל העיקרים. דגם ה-A72 כולל סוללה בעלת נפח של 5000 מיליאמפר, אבל אל תשכחו שיש לו מסך גדול יותר שצורך יותר סוללה. אז לסיכום, היתרונות של ה-A52 הם מחיר אטרקטיבי עם תכונות של מכשירי דגל, עמידות בתקן IP67 של מים ואבק ומצלמות איכותיות. החסרונות שלו הם סוללה עם נפח קטן יחסית, הוא פועל על רשת 4G ומצלמת המאקרו שלו קצת מאכזבת. מעבר לזה, מדובר במכשיר ביניים מעולה, הנותן תמורה טובה למחיר, כאשר נשווה לדגם היקר יותר בסדרת A של גלקסי, A72, נמצא מכשיר הזהה כמעט לחלוטין חוץ מגודל המסך והסוללה שהם גדולים יותר, והבדל לא משמעותי במערך העדשות המצלמה, כאשר בדגם A72 ישנה עדשת טלפוטו במקום עדשת העומק. לא משהו שלדעתי חיוני למשתמש הממוצע ולא שווה את תוספת התשלום. מעבר לתכונות אלו, כל הנתונים כמעט זהים, כולל המעבד, רזולוציית המסך, עמידות של תקן IP67 של מים ואבק, וכל שאר הפרטים האחרים, הם מכשירים זהים לחלוטין, אבל עדיין ישנו הפרש משמעותי במחיר בין השניים, לכן לפי דעתי יהיה נכון לבחור ב-A52 גם בתמורה למחיר, וגם כשהמסך הוא קטן יותר ונוח לאחיזה לפי דעתי. שימו לב שישנו דגם זהה לחלוטין, הכולל תמיכה ברשת הדור החמישי, 5G, אבל הוא יקר יותר במחיר. ה-A52 5G מגיע עם תדר רענון מסך של 120 הרץ, לעומת 90 הרץ. ישנו דגם עם מעבד קצת יותר חזק, אבל לא משמעותית, וגם עם יותר זיכרון רם גדול יותר של 8 ג'יגה, לעומת 6 ג'יגה במכשיר זה, אבל לפי דעתי עדיין זה לא יצדיק את תוספת המחיר. לסיכום, מבחינת כדאיות המחיר והתכונות, אמליץ מאוד לבחור ב-A52 הזה, קישור להזמנת המכשיר ולסקירה המלאה בבלוג שלי, תוכלו למצוא בתיאור של הוידאו הזה. אז זו הייתה הסקירה שלי, אל תשכחו לעשות לייק לוידאו,
ולמי שעדיין לא נרשם לערוץ מוזמן לעשות זאת. נתראה בסרטונים הבאים!